קורה חברים, הגעתם לעוד סרטון שלי. היום אני הולך להראות לכם את חבר שלי משחק במחשב, בקריאיטיב. הוא בטח לי שחקן קונסולה, הוא הולך לשחק עם המחשב. אז יאללה, בואו נתחיל ונראה איך הוא משחק. עכשיו הוא הולך להתחיל. וואו. וואו. הוא בונה ממש טוב יחסית למחשב. הוא בטח לי שחקן קונסולה, הוא בונה הרבה יותר טוב מהקונסולה. ועוד מעט אני אראה לכם איך הוא בונה מהקונסולה. יואו. עכשיו הוא עובר לקונסולה. וואו. אל תתייחסו לחבריי בהתקפי צחוק. אוקיי חברים, כאן מסתיים הסרטון. אני עושה הגרלה על 500 V-Bucks. בשביל להיכנס להגרלה צריך להירשם כמנוי, לעשות לייק ולהפעיל את הפעמון. אז יאללה ביי.